שלום, שמי נטלי יעל, ואני רוצה לספר לכם את סיפורי על האבדה הגדולה שלי שמלווה אותי כבר כל כך הרבה שנים. אבי נפטר בהיותי בת 13.5 בלבד. פטירתו הותירה אותי עם תחושת בדידות מאוד גדולה, עם המון תהיות ושאלות לא פתורות, עם זיכרונות שונים, חלקם טובים, יפים ונעימים, וחלקם קשים וטראומטיים בשל המחלה הקשה ממנה סבל לפני מותו. תוך זמן קצר הבנתי שעליי להמשיך הלאה. הרי הסביבה לא נתנה לי את האפשרות לשקוע באבל ובאובדן הקשה שלי יותר מדי זמן. את הגעגועים והכאב שמרתי לעצמי ודחסתי עמוק בפנים. אך כמובן שהם תמיד היו צפים ברגעים הכי לא מתאימים. ככל שחלף הזמן, ומשנה לשנה, לא ציפיתי להבנה ותמיכה מהסביבה. מבחינתם, הזמן חלף והכאב עבר. אבל אף אחד לא ידע עד כמה חייתי את הכאב והגעגוע בתוכי מדי יום ביומו. עד כמה ההתמודדות עם האובדן הייתה קשה כל כך, עד שלפעמים לא היה לי אוויר לנשימה. עד כמה פשוט רציתי לשקוע בתוך האבל, כי זיכרונות זה הדבר היחיד שנשאר לי מהאבדה הגדולה שלי, ועד כמה הפחד לשכוח השתלט ואיים עליי. האובדן הוא חלק ניכר מחיי, גרם לי להרבה ירידות ונפילות, ומנגד לעלייה משמעותית אחת, אותה החלטתי להביא בכתב דרך כתיבת הספר אבא שלי היה. בו אני זוכה להביא עבור כל אותם ילדים שחווים את האובדן יום יום, את התחושות החבויות שצפות ולא מדוברות, את הקושי היומיומי עם החסר באירועים שונים ועוד. כל זאת מתוך ציפייה וכוונה גדולה לתת לילדים אלו תקווה והבנה, ולקורא לתת את היכולת להבין את המצב הרגיש והקשה עמו מתמודד הילד בתוך האובדן.